כמובן שקבוצה 5 לא התארגנו אותו ולא באו כל השחקנים, התחלנו פה 4 על 5 בפאבלק, כן. ברוסאי, גרנט! אני חושב אריה, קבוצה שני פה מתקדמים לכיוון 2, אני רואה ש... קבוצה 5 אין שני פה מתקדמים, ממש לא. הם יכולים לקפוץ. Fire in the hole! יוצאים שקט. Fire in the hole! אבל יש פריצה עכשיו. יואו, רק אני אצליס בשתימה, אוהב. בואו נצא לקבוצה 5 קבוצה 8 מתקדמים ליד כיוון הווירהאוס לך. They're trying to flank us. Fire in the hole. חמש אין שמירה חזקה. Behind us. 8 יוכלו לפרוט עד. Outstanding. בזמן שסליי Changing magazines. Hold on. Fire in the hole. שלהם לפרוץ, כולם שומרים טוב, בקבוצת מקסימום פורס. I'm reloading. It's the enemy. כל קבוצת ימון פורס סוגרים על אינג'ק. מה נראים זה מעניין? יכול להתקדם פה. יש פה פריצה של קבוצת... נעשה מפרוץ. איזה פריצה? הרגע של פילס ובו. איירוס. הוא בא על ה-MB. ביפ נותן פה דאבל. בורז שם C4. מבטל. פה קרב ירד אחד. ביפ צ'קס נגד אייש. יש שם מוריד סליים. שתיים על אחד פה, על אחד, בורץ מול. מי שלוקח פארה. ביפ צולל לכיוון אחד, שבצ אחד HP. איזה... Enemy spotted! כמעט בטוח שביפ שיקח. בורץ יבזבז זמן. ביפ מנטרל. ומנצח את בורץ, יש פוש. 2-0. קבוצה 8, קבוצה 5. Charge diffused.
Operation failure. Return to main base. זה ביב צ'קס, יש לי אין זה השפיע על המשחק שלך. יש לו דקה שירד לו, אני נגר לא, אני נגר Hold up! קצה שמונה מתחילים לרוץ שתיים Fire in the hole! זה ביב של ביב נשים לזרוק רימונים לשם 2-0, השמירה שלהם מאוד לא מסודרת. אפילו היא מאוד נגד. אגסיס ואת שוט בור. יש לנו נגד אגסיס. אוקוס פוקוס מוריד אחד. שטאפ! הרשן מחמיים. שש. מה קורה לרשן? אנחנו פה נגד ביב צ'קס. אורד בטוח בסופו איורוס, בלה ומחתי אותה זה יש פה שם זה קבוצה שמונה מחתי אותנו 3-0 מקסימום פורס בינתיים ביפס משחק מאוד יפה זה מוביל לקבוצה כמו שאמרנו, זה מוביל למקסימום פורס קבוצה 8 מתקדם אחד ביפס מוריד ל-H of the nation ביפס עוד מועד על מדרגות אפשר להוריד אני מוצא להוריד לך סתם עם קבוצה 8 קמפרים בתוך הווירוס אחד זה 4 על 3 אובנג' 1 HP מגו 1 HP סופרטיבלניה פרטיבניקה סוומלנה אני מגו יצא בגלל עם זה אדסי שם לב יש התקדמות של בובן הוא לא שם לב בובן מתחיל להתקדם כיוון 2 חכים מתחת לאורף של עד HP יש 3-1 לא נקנה את זה עכשיו להגיד שהטקטיקה של קבוצה 8 מאוד ברורה כל פעם מחליפים בו כל פעם מחליפים אחד אחד פעם אחד אחד קבוצה 8 וואו הוריד בנייד יש 4 מקבוצה 8 אחד HP לדעתי זה מאוד ישפיע, למרות קבוצה 5-1 HP פה זה הכל לדעתי תלוי בביפס איך הוא יתקדם, למרות שאיור או לפייר יכול להרוג 3 מקבוצה 1 HP רוצה גם להגיד שלמרות שטקטיקה של קבוצה 8 לא חכמה והם משחקים מאוד מסודר משחקים מאוד קבוצתי זה פשוט לקבוצה 5 ברגע של בורג וזה 3-2 מקסימום פורס כמו שאמרנו בהתחלה מסמוד הולך להיות לנו פה ביב צ'קס מוביל את מום פורס ובורז מוביל את דין ג'ק כמו שאמרנו אני רואה פה מלחמת נייט הוא אירוע של אחד השמונה ממשיכים בטקטיקה הזאת שכל פעם מחליפים בומסטייד ואני שם לב שכאן חמש לא כל כך מבינים את זה ויכולו לקחת את המשחק בקלות והיו מבינים את הטקטיקה שלהם כן, מסכים איתך בהחלט
פיפס מתחיל להתכוון, מתחיל להתקדם לכיוון של הווירהאוס. בואו, נכון. שים לי פרוץ. וואו, יש פה אדשוטים של קלוניקס. פיפס, מוריד את מובן. אוקיי, זה 2 על 1. מנסים לסגור עליו. אני כל נגס יצא מזה. קלוניק צריך להוריד את סטייר, יוכל להתקדם לכיוון 2. אה, הוא לא לקח את הסיט, זה לא פה בעיה. מה שאמרתי הוא סגור, הוא סגור עליו, צריך להוריד אותו. היורס פול HP והרגע של... וואי, יש פה 1 שמודים סטייר וקלוניק. הוא עכשיו מחליף את הצדדים. אוקיי, כשמירה של... סטייר הולך לג1. אנחנו הולכים לשתיים. סטייר ינסה לעשות... פותח למידל. סטייר ינסה לעשות סוג של בלבול שיחשב לאחד, הוא חוצה המון רע, זורק המון איידים. אבל לדעתי זה לא קבוצה חמש, הם מבינים שזה יותר שתיים. פיפס! סקר מטורף, הוא מוביל לגמרי את הקבוצה חמש. אם אתה שם לב, אף אחד מהקבוצות לא עובדת על רוטייטים. הם למתי של הבומסייט שהם הולכים בהתחלה, הם לא מחליפים. אם אתה שם לב, סלייר גם באחד, מתחיל להתקדם, לבק. בוא נראה אם ילך חמש. יש לו פה סיכוי טוב להוריד, וואו. תראה כמה קרוב לא נראה. אורג אחד. קורן. שתיים. קורן שתיים. הוא לא הרג. עשרים עוד אור. איירון, קורץ לדבר. זה ארבע, שלוש, שתיים. עכשיו את אריאל אף לטקטיקה. יש אין דווקא. אבל עדיין לא הצליח להם. יש פה קצת קיוקיו על מה, אני רואה פה בצ'אט. סטייר היה טכניקה ממש רע. אגס הסברה, הוא ניצל את ההגרה הלא טובה של קבוצה 5. התקדם לכיוון 1, הבעיה שקיע חודם. אוברקוס, מנה את ספונט. שק שמחתי. אשם מוריד דאבל. סמינה מגזינה. איירוס בסלייף. 3. אוקיי, איירוס עם הסיב. הבובן שלך זה. אשם מתקדם אליו. אני רואה טוב, הוא מוריד פור. אשם מוריד 3 בזה. סלייר עוד פעם הולך על אותו תקש, שהוא מתקדם לאחד לבד. אשם מבין, הוא מתחיל להתקדם לכיוון סלייר. פרט ואחד עולה, עושה שטויות, פונקה ועומד. הוא הורג אותו על השטוטי, איזה טעות. הוא הורג אותו על השטוטי, איזה טעות. הוא הורג... מגור, מתקמפר לסייר. בוא הורג את סייר, זה ארבע. הוא ארבע. כמו שאמרנו, זה מתחת. בוא נראה עכשיו לאן הם שלו. אגסיס רוצה, הולך לבד טיים. כל מקסימום פרס, שים לאחד. מתמהמהים, פשוט מתקמפרים בתוך הוויר הזה, זורקים ניידים במקום לעשות פריצה מהירה ולהטמין מהר. זה ניצחון בטוח בעצם. לדעתי, אם חמש יפלו לתוך אחד, וורצו היה צריך להרוג את כל החמש, הוא מקסימום יהרוג אחד.
Подкрепление! Пыльца. פורצים, פורצים איזה שלושה בתוך אחד. מה שאני... מורדה יפה, לאיירוס. מה שאני מתקדם. הוא מקבל אדשוט. טיפ נשאר שלוש. זה 5-4, אינג'קט. אם אתה שם לב, קבוצה בינתיים אולי פעם אחת, 5-2 הרבה נטפוטים פה, רואי שם חמש מתקדם. של ביבצ'קס, ביבצ'קס מנסה לא רוצה לפרוץ. אבל הוא לא מצליח, הוא מתמהמה ובסוף נהרג. שמנסה וולפינג, שם לבורית כבר שלוש כזה, זה כמעט כל ראונד ככה. שי, איישן אחרי זה נמצאת זורז שני. ניסיון יפה של קרונה הסתבכת, אבל אולי הוא רוצה לצייר אותו. אולי הוא עושה רוטייט, הוא מתחיל לבלך דרך האופיס. חוזרים לשתיים. פוניו. סלייר רגל אורנג. אוקיי, נמגעו בבייס ווריס באחד. סמוק של... של איירוס. נמגעו. פוניו נקרא רק 25 שניות. בוריץ מתקדם בכניסה מלשית. יש עוד מהעובריות שלוקח אותה. היורו, נחורה, וואו. 5-5, תקו. קבוצה 8 הבינו את הטעות, עכשיו יש להם שמירה הרבה יותר חזקה בה. הלו. הוא מצליח להוריד. מה? מה? לא יודע, למה? טוב.
הלו, חזרתי. יש פה... Focus 1-1 ביפש מתחיל להתקדם עם חכה בחלון עכשיו. אני חייב להגיד שוורץ מודי עם הפעם אתם פי שלוש, זה רובה שלא רואים אותו הרבה ומאוד הולך לו איתו בינתיים. אושן מוביל את פוניו בשש איזה יורד עכשיו הראונד המכריע, משחק מאוד צמוד. הולכים לנו את הטקטיקה, אירוס לבד לבד. פעם קבוצה 5, היזהרים מניידים, אתם יודעים. הראונדים הקודמים רוב הקבוצה ירד ה-HP מנייד. אם אתה שם לב, ביב היה בתוצאה מאוד מאוד גבוהה שהם היו ב-NRF ועכשיו אתה רואה שהתוצאה שלו מאוד סבירה, הוא כבר לא כך מוביל את הקבוצה שלו. כן, אתה צודק, אבי. מצד שני, אשיין חלק משחק מאוד מאוד יפה, מאוד טוב, 20-10, גם וורץ ובערך מוביל אמצע. הוא השתפר מפתח וזה נותן יתרון מ-Inject. Он мовит толкуть. Объявляю благодарность! Это тик бутасмоне, лакхайте. Агасис. Горштайн. Погрим одна, в коротстадин. Ой, не падает. הוא יצטרך לקחת את הזמן, אם הוא יפוץ, הם יבינו את זה וירות. איך... פוניו! פוניו! גולי! 23 שניות! בורץ!
היה לו סורג אחד. שתיים. אני מגום מתחיל לפני. נגמר, גוד גיים. היה משחק מאוד יפה. עוד צמוד. אבל קבוצה 8 מנצחת.